אוויר אפ לייב, על הגג, on the roof. ואל תדבר איתי, כי השפה שלי נוחה, הראש לי עוד עייף מאתמול. לשתף, להגיב. להגיב. ולבחור כמובן את השיר האחרון שכהן ומושון הבצעו. ואל תדבר איתי, כי חפרתם לי מדי עם שאלות שלא יודעות. שאלה מדהימה. אין לי מושג. ולא מספרים, מה זה אחר הזה? עדן דרסו ומש בפרויקט מטורף יחד, וזה יוצא בקרוב, מה שנקרא stay tuned. אבירים יוצא בקרוב, עדן יוצא בקרוב, וגם אנחנו לא נגיד בדיוק מה מימו, אבל בוא נגיד ככה, השנה היא 2018, והאלבום הראשון של כהן את מושון יצא ב-2008. פסטה מאתמול על הקיריים, אוכל את השיר